איך לקיים אותו? צעקה, אתה לא יכול, תצעק. אתה לא יכול לעשות משהו? אל תסלף, תיזהר. זה האמת. קיים את זה, תפצק לשם. לא יכול, תעזור לי, תפקה. אתה תקבל דעת, תוכל לקיים את זה עם אמת ואמונה כזאת, אפשר לתאר ולשער. כשאדם זוכה לדבר בתפילה, כשאדם זוכה לקבל משהו בתפילה, אתם לא יודעים מה זה נשמות טהורות. אברהם אבינו, סבא שלנו, איזה קודש קודשים היה. היה אומר לכולם, יש השם בעולם. היו אומרים לו הגויים, אתה אומר, אנחנו ממך נחלשים באמונה, לא תחסקים. אתה בן 90, אין לך ילד, אנחנו מלאים ילדים, אתה אומר לנו בורא עולם, ממך אנחנו נחלשים באמונה. איזה דיבור, איזה עקיצה. כל אחד פעמים מרגיש ככה. אני מדבר מה שאמונה בלכה, הם יושבים, עניינים, ואני עובר את המעברים של החיים שלי, אני אסביר להם, כן? שתוק, שתוק. מה אברהם ענה להם? אמר להם, אני יהודי. אני לא מאמין בחושים שלי. אני לא מאמין במה שאני רואה. הקדוש ברוך הוא שומע כל תפילה. אומר המדרש שנולד יצחק אבינו, כל הגויים ידעו שרק לאברהם יש ילד ולהם יש חתולים. גם את יצחק אבינו נולד בעולם. כתוב שהוא בא לבית אבימלך, אבימלך היה כולו עשיר, השאיר את כולם במדינה שלו בכסף וזהב. מלא צדקות. מלא כסף. אומרים אותו, הם ראו הגויים את יצחק, אוספים את הזבל של הפרדות שלו, שמים בבית, היה להם ברכה. היו אומרים, הזבל פרדותיו של יצחק, ולא כספו וזהבו המנובל של אבימלך הרשע. הם ראו תמימות, נשמה טהורה, תמימות. אתה עכשיו קצת דובר, אתה רוצה לקחת אישה, אני רוצה להתחתן בורא העולם. עד חוק את השעה. עכשיו אני אעשה השתדלויות, יהפוך את העולם. אם אתה תלך עם אמונה ותפילה, זה מה שרבנו מלאת לו תפילה לשם. שמור על עצמך אחי, היא תבוא עד אליך, אבל היא לא באה, תמתין. תהיה גיבור, אתה עכשיו כל רגע ורגע ממליך את השם, אתה אומר לו מלך הקדוש. למה באנו לעולם? בשביל הקדוש ברוך. מי יכול להגיד לשם אתה המלך? רק יהודי. בשביל מה התקרבנו לרבנו? לשמור את הברית, להאמין בשם, לצעוק לשם. שאני לפעמים חושב קשה לי, אז אני ממליך את השם, אני מאמין שעכשיו מה שאני אומר זה בדיוק וצריך לעבור.